פרשת שבוע, פרשת ראה, היא נקראת בשבת מברכים חודש אלול. השבת זה השבת האחרונה בחודש אב, זה שבת שבה אנחנו מברכים את חודש אלול. מה זה חודש אלול? זה החודש האחרון בשנה. זה חודש שיש לנו בו זמן לעשות חשבון נפש עם עצמנו, להזדכך, להתעלות, וגם להכין את עצמנו לקראת השנה החדשה שתבוא עלינו לטובה בעזרת השם. כל העבודה הרוחנית בחודש אלול היא מרומזת בכמה פסוקים שהראשי תבואות שלהם מרכיבות את המילה אלול. פסוק הראשון, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, את לבבך ואת לבב, ראשי תבואות אלול. הפסוק בעצם מדבר שיהודי צריך לקחת, כמו בברית מילה. יש לנו עולה, בברית מילה מסירים את העולה, את השכבה הזאת. וגם ליהודי יש לפעמים אולי עולה על הלב, שהיא מסתירה את האהבה שיש בינו לבין הקדוש ברוך הוא. והדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להסיר את העולה הזאת, להוריד את השכבה הזאת, ומתגלה האהבה שלנו לקדוש ברוך הוא. וכאן אנחנו מתחילים לרדת לפרטים. יש לנו תורה, עבודה, שזה תפילה, וגמילות חסדים. שלוש דברים. תורה, זה מורמז בפסוק, אינה לידו ושמתי לך. על מה פסוק בזה מדבר? הוא מוזכר בקשר לערי מקלט. מה זה ערי מקלט? אם מישהו רצח מישהו אחר בשגגה, בטעות, לא, הוא לא התכוון להרוג אותו, אבל קרה משהו והוא הרג אותו, ויש לאדם הזה משפחה שהיא כועסת, היא רוצה לנקום ברוצח, אז בתקופת בית המקדש הוא היה הולך לעיר מיוחדת, עיר מקלט, ששם גואלי אדם, משפחה של הנרצח, לא יכולה להזיק לו. אותו דבר גם ללימוד התורה, שכשיהודי לומד תורה, הוא מוגן מפני היצר הרע שרוצה להזיק לו. הנה לידו ושמתי לך. ועבודה שזה תפילה, מאוד בפסוק אני לדודי ודודי לי, גם ראשי תיבות אלול, שזה בעצם מדבר על העבודה של התפילה, שאני, אנחנו היהודים, לדודי, לקדוש ברוך הוא ודודי, השם, לנו. והדבר האחרון, איש לרעהו מתנות לאביונים. גם ראשי תיבות אלול מדבר על גמילות חסדים, באמת אנחנו צריכים להוסיף באהבת ישראל, לעשות מעשים טובים אחד לשני, להתנהג בכבוד. אהבת ישראל, גמילות חסדים. אבל בשביל זה צריך דבר ראשון, גאולה. גאולה שנהיה בני חורין מכל ההפרעות שהיצר הרע מנסה לעשות לנו, כל המכשולים וההתנגדויות. אז כאן הפסוק משירת הים שהיא מרמזת על הגאולה העתידה. השיר על השם ויאמרו לאמור. ואחרי שעשינו את כל העבודה עם כל הפסוקים האלה, בעזרת השם שנעשה את העבודה כמו שצריך בחודש אלול, ונגיע תאורים במזוכחים לשנה החדשה, שהקדוש ברוך הוא יביא לנו את מלך המשיח ואת בית המקדש השלישי בגאולה, בתקווה שלמה בקרוב ממש. שבת שלום.